מעכשיו גם בנייד. 9 שניות להתקפה של הרצליה, כדור חוזר להוקר. עם הכניסה, מתקשה, מצליח למצוא שם את קרביץ, והנה שתיים ראשונות של אייר קרביץ. יש שם של מתיאה מול גמבן, מסתדר איתו יפה. אבל חולם, הלו קרביץ. ואז מגיע גמבל, אחלה קרביץ בפתיחת המשחק. איתרון הוא ילעתי כרגע 21-20, שתי קצות מעבר לתחום העבירות. פליט מרים את זה. וקול. יפה. קרביץ פתח נהדר את המשחק הזה וקצת התקרר. בוא נראה אותו עכשיו לגמבל. שתיים של גמבל. הפורטה שלו מתיאן קו העונשין, 67% בליגה האוסטרלית העונה, הנה גמבל. כדור נהדר של ברנד, תראה כמה ניסיון. עודד ברנדווין, כולל מכבי תל אביב, בעונה שעברה. עשה גם טיול בחול, גדיניה. נכון. אגב קפלן. כן, שתיים של ברנדווין, כן. דורצ' אי, הבעל שם טוב. לא מאמין לך. ו... צפת מי אדם? לא, הוא ירד לנתניה ב-98 וב-99 מפול תל אביב. מפול תל אביב. חסימה של גמבל, חסימה בלי לתקפוץ, לא צריך. רביץ, הוציא את זה לברנדווין. הנה השלושה של ברנדווין, יוצא לי הביתו. מן הכלל, לא יודע מה אתלטיות, אבל אתה יודע, נראה מאוד כבד, מאוד יעילין יותר. יופי של מסירות שם לברנדווין, הוא צריך את הרכז שיפעיל אותו. וברנדווין מפעיל אותו נהדר היום, את גמבל. שים לב, זה דקות בלי קווינטון הוקר, דקות שהרצליה נראית טוב מאוד בזכותו של ברנדווין. עוד שתיים. וואו, איזה יופי של סל. דקות נפלאות של עודד ברנדווין. כן, אז בספליה מבקש לשחקנים שלו, התקפות מהירות, שיהיה להם מדגם שהם מדגיש הגנה. הדגיש. עודד ברנדווין, תקשיב. לי הסירבה, ותראה איזה מסירה, איך הוא רואה את מוריס קמפ, אין עליו לחץ. סטן של הרבע יחד עם גמבל. מכניס את זה שם לקמפ, ברנדווין מסיר בחוץ, מקבל את זה, מרים את השלשה, זה הרבע של עודד ברנדווין, עם 11 נקודות. אם זה דדס, אם זה ספרופולוס, ולקחו אותו, אתה יודע, דווקא כשהוא היה, אתה יודע, בא בקבוצות קטנות, והיה באשדוד. הוציא את זה רע מאוד, והנה ברנדווין בדרך לשתיים נוספות. סירה נהדר, מה זה עירות נהדר של מוריס קמפ? ברנדווין עובר על החסימה של גמבל, מכניס לו את הכדור, הנה עוד שתיים של גמבל! הוא על 23 היום, סל חשוב מאוד שקולע כאן ג'וליאן גמבל. ברנדווין, תומפסון מהפינה, עודד ברנדווין, מחלק על סוכריות לחברים. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.